פלא טבע, מדור מחוץ לכיתה. מה הפלא שבפלא טבע יוצאים החוצה כדי ללמוד וליהנות מהטבע? המדור מחוץ לכיתה נמצא בכל אחת מחוברות פלא טבע לכיתות א' וב'. המדור משתמש בסביבה הקרובה והופך אותה לחלק ממרחב הלמידה. לפניכם דוגמה מחוברת חושים לכיתה א'. בפעילות על חוש השמיעה יוצאים לחצר, ומאזינים לקולות שבסביבה. הנה דוגמה מחוברת חיים לכיתה ב'. בפעילות זו יוצאים לחצר ועורכים תצפית על יצורים שבסביבה. אפרט מעט על המדור ואציג דוגמאות נוספות. למידה חוץ כיתתית מזמנת התנסות ישירה עם התופעה הנלמדת, כמו למשל מעקב אחרי השינויים במזג האוויר. כך אנו משיגים המחשה והבנה טובים יותר של התופעה. השימוש במרחב החוץ כיתתי הוא חלק בלתי נפרד מתוכנית הלימודים ומתהליך הלמידה. דבר זה מסייע לפיתוח הסקרנות והיצירתיות, ומזמן אינטראקציות בין הלומד לסביבתו ובין הלומד לעמיתיו בעבודת צוות. המדור הזה בפלא טבע כולל תצפיות ומדידות בהקשר של מגוון תופעות טבע. חצר בית הספר היא מרחב עשיר ומוגן לפעילויות מחוץ לכיתה. יחד עם זאת, בכל יציאה לסביבה יש לוודא שאין בה צמחים רעילים. יש להזכיר לילדים את כללי הבטיחות ולהדגיש שלא נוגעים בחפצים שאינם מוכרים ולא הופכים אבנים. באמצעות השימוש במרחב החוץ כיתתי, מגוונים את סביבת הלימוד, יוצרים קשר בין החומר הלימודי לבין חיי היומיום, ומעשירים את הידע על הסביבה הטבעית והעירונית. תהנו!